קול אחר. להתחבר לרדיו אחרת. נמצאת איתנו סגית, סטודנטית להנדסה אזרחית באוניברסיטת אריאל, שבין היתר בזמנה הפנוי היא משפצת בניינים. סגית? היי, שלום. שלום לך סגית, מה נשמע? טוב, ברוך השם, שלומכם. מצוין. אז סגית, תראי, מאוד מתבקש לשאול, מה את עובדת? אני עובדת בעבודה בגובה, ולשפץ בניינים חיצוני, כאילו גריף מעטפת, לעשות חיזוק אבנים, ניקוי סייס, איתום, כל מיני דברים כאלה. ממש שיפוצניקית אמיתית. כן, קצת. תראי, מאוד מתבקש לשאול איך גברים מגיבים שהם שומעים, או נשים אפילו, שהם שומעים מה שאת עובדת. בקטע, כי אחד מהחבר'ה שלי בעבודה, אז עד שהוא לא פגש אותי בפנים, הוא לא האמין שבאמת מי שעובדת איתו בחבר'ה. אז בחברה, אז באמת בדרך כלל אנשים בשוק, וכן, מה את עושה? שנייה, זה לא כאילו, אבל כן, סבבה, אני עובדת בעבודה בגובה, וזה... וזה בסדר, את אומרת. אה? זה בסדר, את אומרת. כן, זה לא שפה עולם. תגידי, את לא מפחדת? וואלה, זה כיף לי. לא, ממש לא מפחדת. כאילו, זה... הבנתי שאחד הדברים שעושים לי שממש כיף, זה העניין הזה של להיות תלוי בשמיים, בין שמיים והארץ. וזה בטוח לגמרי, אין כאילו, אתה מובטח 200% וממש אין סיכון בדברים האלה. תשמעי, אני רואה אותך בתור גיבורה, אני אישית רק מלשמוע את זה מפחדת. יש לי פחד גבעים מטורף, ואני מאמינה שרוב אנשים יש להם פחד גבעים, כאילו, זה לא משהו שהוא רגיל. כן, אבל את יודעת, כל אחד מפחד מדברים אחרים. ותגידי, איך נכנסת לעולם הזה? זה תחביב שלך מגיל קטן, או שפשוט ככה, בין היתר מישהו סידר לך את העבודה, או... איך הגעת לדבר הזה? זהו, אז יש חבר מהלימודים עבד בזה, וכל הזמן שיגעתי אותו, תכניס אותי לחברה, תכניס אותי גם אני רוצה לעבוד בזה, והוא צחק עליי, בגלל שהוא אומר כזה עבודה פיזית, אז בנות לא עבדות בזה. והנה, את מראה שאת יכולה. כן, בדיוק. תשמעי, את עובדת לבד או שיש עוד נשים כמוך בחברה? בעקרון בחברה שלנו אין עוד בנות, אבל בכלל בשוק הכללי יש עוד כמה בנות. ואיך זה לעבוד? לי לא יצא לראות. לא יצא לך לראות. ואיך זה לעבוד עם חבר'ה של, את יודעת, גברים, כאילו, בכל זאת? מתייחסים אלייך אחרת? זהו, בגדול יש תמיד את האלה שכאילו, שזה בשוק, שכאילו הם לא רגילים, והם כזה רואים אותי עובדת, ובאמת אני עובדת, כאילו אין לי בעיות פיזיות וכאלה, והם כאילו אומרים לי, וואלה, בהתחלה חשבתי שיהיה לך קצת קשה וזה, אבל כאילו שיחקת אותה ואת אחלה. מגניב. תגידי, סגית, את מרגישה פורצת דרך בתחום שלך? כאילו, את יודעת, מייצגת את הנשים? אני חושבת, אני לא מרגישה ככה, בגלל שאני מאמינה שבסוף, כאילו, תראה, בסוף זה עבודה פיזית, זה באמת מאוד פחות הולכות לזה, אז... כמה שילכו לזה, זה לא שזה יפרוץ עכשיו דרך חדשה. כי יש סנטייה טבעית של הבנות הלכת לדברים פחות פיזיים. אז מה לדעתך? יש דבר כזה עבודות של גברים או עבודות של נשים? יש, אבל לא בגלל שזה כאילו מתויג, לא בגלל סטימות וכאלו, בגלל שזה פשוט הנטיות של האנשים. זאת אומרת, כל אחת הולכת בעצם למה שהיא אוהבת. כן. אני מאמינה שזה מה שצריך להיות, שאתה יודע, זה כאילו פרקטיקה זה לא בטוח ככה. יפה, את חושבת לעסוק בזה עוד הרבה זמן? כרגע בתור סטודנטית זה עבודה מאוד נוחה. אחרי זה אני חושבת שאני אכנס לשוק העבודה של מה שלמדתי בסוף. נכון, אני יודעת שאת לומדת הנדסת בניין, גם זה משהו לא קונבנציונלי. אבל סגית, תודה רבה לך, אנחנו נאחל לך... בהצלחה רבה בעבודה. ותשמרי על עצמך, תיזהרי, את יודעת, על הגובה. כן, תודה.